Hebrew 3 is doing a final about the Kinneret and the dates, התמרים. בבקשה, חבר'ה. אתה אוהב תמרים? אתה אוהב לשחוט? אתה אוהב כיף? אז תבוא לכינרת. יש הרבה מים מתוקים. אפשר לדוג בכינרת. זה האגם היחד הישראל עם מים מתוקים. נכון. לכן אנחנו צריכים לשמור עליו. מה מעניין בכינרת? שלוש דתות נפגשות ליד הכינרת. יש כנסיות, מסגדים ובתי כנסיות. וואו, זה מאוד מעניין. אבל הרבה אנשים בונים מלונות ובניינים ליד הכנרת. וואו, זה עצוב מאוד. אבל יש דבר מאוד חשוב בכנרת. מה? יש הרבה תמרים. למה יש כל כך הרבה תמרים? כי יש מזג האוויר הם המאוד. אבל למה אנשים אוהבים תמרים? יכולים להכין יין מתמרים. גם יכולים לעשות דבש. וואו, מה עוד יכולים לעשות? יכולים לחמם את הבית. אתה חושב שאנשים מעבר גם אהבו תמרים? למה לא? כן, אני מאוד אוהב את אותם. שמעתי שארכיאולוגים מצאו מטבעות עם תמרים. באמת? נראה לי שאנשים לעולם אהבו תמרים. כן! הם כל כך טעימים. ומעניינים. אז תבואו לכנרת. תקנו תמרים. גם.